שלום שלום וערב טוב, כאן ראשון לציון שמארחת את הפועל ירושלים, כאמור המובילה בטבלה, מול הקבוצה במקום השביעי, אבל קבוצה שתמיד מעניינת ותמיד נותנת כדורסל נהדר. כדור של חנוכי מונרו תחת לסל, כדור חוזר של רייט, הנה הנקודות הראשונות שלו, ראשון הייתה חסרה את זה מאוד. אליאור אליהו נתקע קצת, ליונס לוקח זריקה, וואו, צל גדול, תחת לחץ של ליאור אליהו. עכשיו רולנד מקבל, ירושלים רצה כמו שהיא אוהבת לרוץ, וכמה זה יפה לראות שקרפי מסיים. קונטה סמית לאולמן, מענה טובה של ירושלים, רולנד. שלוש שניות. זרק פעמיים לשלוש, אבל מאחר, זורק בזמן, ועושה את הנקודות, צל גדול תחת לחץ זמן. אז קודם הייתה לו זריקה טובה אחרי הנעת כדור והוא החטיא, ועכשיו הייתה זריקה הרבה פחות טובה, והנה הוא קולה אותה. תודה טובה של מנקו, מוציאה את ירושלים, וואו! שבא גם ירושלים יודעת לשחק שם למעלה בקבעים האלה, גור. שלוש לירושלים, 28-25, דנקן לאלפרין. עכשיו דנקן הולך פנימה. והנה הנקודות הראשונות של הולמן במשחק הזה. קל היה לו פלמר שם, דוסון עם הכדור. עכשיו יאנגר, הנה השלשה הראשונה שלו, זה מציאו, הוא קלה שלושות מצוין, טוני יאנגר. היה עוד הרבה זמן בהתקפה, כדור עכשיו של ברטימור, חופשי לגמרי ברטימור. 40-31, ירושלים מתבססת ומבססת. קונטה סמית עכשיו באלפרין. הולכת פנימה אלפרין, כדור של גפני מרחוק, וואלה, איזה שלושה, טוני גפני. הוא לא מבקש, ומקבל, ומקבל, וזורק, ויש לו גם עבירה, הוא פשוט בלתי ניתן לעצירה, בלתי ניתן לעצירה. המומנטום זז מצד לצד בירושלים, מצליחה להיעט את הריצות האלה של ראשון, ובכך עוצרת את המומנטום. הנה טוני יאנגר לוקח את הזריקה לשלוש, וקולע. שלושה שנייה שלו במשחק, 57-53. כדור של דונטה סמית, 10 שניות על השעון לסיום מהרבע. דונטה הולך פנימה ועושה את הנקודות כמו שדונטה יודע. ליונס עדיין עם שתי הנקודות שלו ודונטה מתקד את עצמו. שוב 13-68-55, דונטה סמית עם הנקודות. מהלך גדול, אולמן משלים שם את האסיסט הזה של רולנד. פחות בסדר שעל זריקה כזאת הוא מחליף אותו, בטח שנשארה דקה וחצי לסיום. וברטימור, עכשיו אתה מבין מה זה החדירות האלה בדקה השתיים האחרונות. המשחק הזה מסתיים, 81-66, היו סימנים של הולך ומתאזן. ראשון חזרה לשלוש, אחרי מינוס 17, אבל בסופו של דבר זה נגמר מינוס 15, 81-66, ירושלים, בחוץ על ראשון לציון.